אני רוצה לברך את מפעל החסד חסדי נעמי בראשותו של רבי יוסף כהן. אחד הדברים המאפיינים את רבי יוסף כהן שהוא איש בעל רגש, והחסד אצלו זה חלק אינטגרלי מאישיותו, ולכן הוא הפך את מושג החסד לא רק כפי שאמר ראשון לציון חסד נעים נעמי, תשימו את היוד בהתחלה באמצע, זה חסד נעים, אלא הוא הפך את מפעל החסד לבית חרושת של חסד. אני כל פעם מתפעל מחדש כשאני עובר לפעמים בבני ברק ואני רואה את המסעיות הענקיות שיוצאות משם, הירקות והעופות וכל מה שיוצא משם, זה פשוט בית חרושת של חסד. וכשכל פעם אני בא לאולמי חן, שעכשיו התחדש לי אולם חדש, כמה אולמות חדשים? קומה חדשה. חמישה אולמות. ולא יאומן, אתה מסתובב שם, אתה רואה לא רק חסד, זה שמחה בלבבות של כל כך הרבה יהודים. זה מפעל מדהים שמצווה באמת לתת ולחזק אותם. קוראים לכל אחד שידו משגת לבוא ולהוסיף ולתת להם, לסייע למפעל הנפלא הזה, כדי שבאמת כמה שפחות עניים יהיו בעם ישראל וירגישו בני חורין בחג הזה. יישר כוחכם על כל פועלכם.